שלום. לי קוראים אוהד, איך קוראים לכם? דניאל, מיקה, תמר, זה מאסטר אוהד? רק עכשיו הבנת? אני רוצה לשחק איתכם משחק, אבל צריך מישהי עם אומץ. מיקה. אוקיי, מיקה יקרה, תקשיבי. האם יש לך רעש על מישהו? לא, אלי. אז רגע, יש כאן למישהי שיש לה קרש? לי. תמר יקרה, את רואה את המדליה הזאת? אני לא סתם לובש אותה, כי אני אלוף הבישולים, ככה קוראים לי. אני מכיתה ז' איתו בכיתה, ואני חולמת עליו מכיתה ז'. אני עשיתי את הכמה צעדים הקטנים, ואני מחכה, הוא עכשיו יש את הצעד הגדול, מבין? תקשיבי, את רוצה שאני אעשה משהו מטורף? כן. אפשר לעשות משהו מפגר. אין לי בעיה עכשיו, תביאי לי את הטלפון שלו, ואני אתקשר אליו. אני דואג לך שהוא יהיה שלך, אחרי השיחה שאני מדבר איתך. איך קוראים לו? לירן. לירן. שומעת, הוא נראה... נשמה! הלו! לירן! כן, זה מאסטר אוהד? אחי, מדבר איתך מאסטר אוהד, אתה אומר? אני במועדון. אתה לא רגוע, לירן? אני לא סתם מתקשר אליך, קיבלתי את המספר שלך לא סתם. אוקיי. אני צריך לדעת מה הסטטוס הזוגי שלך כרגע. פנו. אני אומר אתה עושה, נכון? וואלה, כן. תקשיב, אני הכרתי פה מישהי שהיא מכירה אותך ואתה מכיר אותה.